טוב, יש עניין שמגלה לנו את הסוד של ציציס, זה בקשר גם לשיחה שדיברנו על זמרו, למצוא את הנקודות הטובות בציציס. בשביל להבין את העניין הזה יותר לעומק ויותר בהרחבה, אנחנו נדבר כעת על הלוכה ה' בליקוטי הלוכס, הלכות ציציס. ליקוטי הלוכס מבוסס הרי על תרא בליקוטי מהר"ן. בתרא הזאת ליקוטי תניונה תוירא חס. הוא מדבר על העניין של תויכוכה, תויכוכה ראויה, תוכחה שאינה ראויה, ועניין השיר שיתנגן לעתיד לבוא, שמבואר בזוהר הקודש. תוכחה, תוכחה זה דבר חשוב מאוד, דבר נצרך, נכון? גם תוכחה שאדם הוכיח אנשים אחרים, שזה יותר מוכר לנו, הוכיח תוכיח את עמיתך ולא תישא עליו חטא, אדם צריך להוכיח אחרים, אבל יש גם תוכחה שאדם מוכיח את עצמו, אדם מוכיח את עצמו. תוכחה שאחד מוכיח את חברו, זה דבר בריא ונורמלי, כי הרבה פעמים בן אדם לא רואה את החסרונות של עצמו. קשה לראות את החסרונות של עצמו. יש סיפור, אני לא יודע אם הוא נכון או לא, אבל יש סיפור שהשח, פעם אחת היה לו ויכוח ממוני עם מישהו. השח, רבינו מאיר כהן, השח, סיפסי כהן, היה לו פעם ויכוח ממוני עם מישהו, והוא היה בטוח שהוא צודק, והלכו לדינטרה, אצל רב קטן בעיירה קטנה, שלא הכיר, אז לא היה את התמונות של הרבנים, הוא לא הכיר את האברך הזה שהגיע לדון לפניו, ופסק לרעת השח. שהצד השני צודק, והשח הרגיש מאוד, אני בטוח שאני צודק. אז שואל אותו, מאיכן דנתוני, מאיפה לקחת את הפסק הזה? עונה לו אותו דיין, יש לאחרונה יצא ספר חדש של משפט מוצלח מאוד, שנקרא סיפסי כהן, והסיפסי כהן פוסק ככה, הוא מראה לו את זה בפנים, והשח אומר, וואו, צודק. אני לא יודע אם הסיפור הזה נכון, כי על השח קשה לי להאמין את זה, שבאמת זה היה ככה, אבל ככה מספרים, וודאי, ובגמרא זה כבר כתוב, הגמרא בקסובס גם כן אומרת את זה, בדף י"ח עמוד בייס, הגמרא אומרת ששמואל אומר שאדם לא יכול לפסוק לעצמו, אפילו רב גדול, המוירה, לא יכול לפסוק לעצמו. ברגע שיש לאדם נגיעות, זה נגיעות זה או מויק הלב מכויל, או כויב הלב מכויל, ואו נושו מי ידוענו. את הלב של בן אדם זה כזה עמוק וכזה עקום, וכזה קליפות על קליפות ושכבות על שכבות שאף אחד לא יכול לעקוב אחרי הלב של עצמו. ולכן, אתה לא יכול לדעת, אני השם חויקר הלב בו יכן קלויוס. הקדוש ברוך הוא היחיד שיכול לדעת מה קורה בלב של בן אדם. ולכן כשיש לאדם ניסיון, שתמיד יתייעץ עם מישהו אחר. אבל אתה גם אומר שכשאתה מתייעץ עם מישהו אחר, אז עם מי אתה מתייעץ? לא עם הנפש הבעמית שלו. כי לנפש הבעמית שלי אין שום עניין שאתה תאכל שוקולד. לעומת זאת, לנפש האלוקית שלי יש עניין לעזור לנפש האלוקית שלך. אז כששתי אנשים מתייעצים, אז זה לא נפש הבעמית עם נפש הבעמית, אלא נפש אלוקית עם נפש אלוקית. ולכן תמיד דאוגו בלבי ששיחנו, תמיד אתה מדבר עם מישהו אחר, זה מאוד פותר את הבעיות ומרומם את הבן אדם. ולכן יש באמת עניין של תריכוח, יש דווקא סיפור מאוד מעניין בדבר הזה, מספרים, עוד פעם אני לא יודע כמה זה מדויק ונכון, אבל ככה מספרים, על רבי יינקל בלוי, הדיין הגדול, הדיין רבי יינקל הפסחי חוישן, שהוא היה הרי תמיד חוכם עצום, היה פקיד בבנק, ומשם היה לו את הטכניקה בצורה מאוד מאוד טובה ובריאה, ואז הוא חיבר ספר על ריביס, והרב אלישיב היה שולח אליו, הרב שטיינמן היה שולח אליו, וגם במקווס, הם כולם סמכו עליו, כל גדולי הדור, והספר שלו הוא ספר בסיס היום אצל כל בייסדין, כל מקום, פסחי חוישן. והיה, הוא היה אחד ממש מגדולי הדיינים. הוא גם הפך את האידה חריידיס, את ההכשר למותג. תכל'ס, זה היה עבודה שלו, שהוא פשוט בנה אותם בצורה נכונה ומדויקת. היה לו גם יכולות מעשיות, הוא ידע איך מפעלים עובדים, הוא ידע איך, ידע תכל'ס, איך לבנות דברים נכון. וגם הוא בנה את הכל, היה בן אדם, היה בן דוד. כן, בן דוד של סבא שלי. יותר מדויק, בן דוד שני של אבא שלי. אבל רבי יינקל בלוי, נכד של רבי יינקל בלוי. בכל מקרה, היה פעם אחת, הוא מכר דירה. ומחר דירה היה שם בוידם, בוידם כזה, גלריה, מחסן ששם זרקו דברים פנימה. הוא מחר את זה, והקונה שואל אותו, מה עם הבוידם? בסדר, מה שיש שם תיקח לעצמך. כמה דברים ישנים, קח לעצמך. והוא אמר לו, אבל לא יודע, אולי יש שם דברים יקרים, אולי יש שם דברים ששווים, לא, מה ששלך במתנה. טוב, הבן אדם הולך, הוא מתחיל לרוקן את הבוידם בשביל להכניס את הדברים שלו, מוצא שם ארגז מלא דולרים. היה שם ממש סכום ענק, נראה לי 50,000 דולר או משהו כזה, שרבי יינקל בלוי הכביא שם, ושכח מזה. פשוט שכח מזה, ואמר לו, קח את כל מה שיש בבוידם, ואז הוא אומר לו, מצאתי שם כסף, אבל ויתרת. הוא אומר, לא, זה מקח טעוס, מכיל לבית טעוס, פה מתחיל ויכוח שלם, רבי יינקל בלוי בטוח שהוא צודק על פידים. בטוח שהוא צודק על פידים, ועל חולדין תוירב הוא הפסיד. זאת אומרת, תכלס, בסופו של דבר, השני צדק. זאת אומרת, יש באמת נקודות כאלה ש... עוד פעם, אני עוד לא יודע אם הסיפור הזה נכון, ואם הוא דייק, אני לא יודע את הפרטים שלו. הרעיון שלו הוא ודאי נכון. זאת אומרת, אדם לא יכול לסמוך על עצמו.
כשמגיע הנושא של נגיעה, של פנייה אישית, של משהו כזה, אדם צריך תיחוכה. ולכן המעלה גדולה מאוד בתיחוכה זה שמישהו אחר מוכיח אותך. אבל מה? יש תיחוכה, אז חשוב תוכחה. תורה זה דבר שחשוב וצריך אותו. גם תוכחה של האדם לעצמו, מה שהוא כן יכול. יש חלקים מסוימים שאנחנו כן מוכיחים את עצמנו. הנה תראה, יש לך מצב ש... שכולנו, כן, דנים את עצמנו, בודקים אם עשינו נכון, גם הדברים שעשינו בעבר, גם הדברים שעשינו היום, נכון? אנחנו מסוגלים להוכיח את עצמנו, רק מה? יש בכל זאת הבדלים. מספרים שהיה פעם בעיירה איזה יהודי שהגיע לפני הרב, היה דין תוירה על כסף, $100, זה הכל. והם רבים ביניהם, והרב פסק לטובת השני. ואותו אחד, הקצב של העיירה, מתחיל לצרוח על הרב ועל התורה והרבנים והדיינים וכולם מושחתים. הרב אומר לו, אני לא מבין אותך. שבוע שעבר הייתי אצלי עם שור. שור שקנית $1,000, והשור הזה שחטת אותו, והתברר שיש בו סירחה. בריאה יש את הרליחה הזאת. באת אליי לשאול, ואמרתי לך, פסול, $1,000 זרקתי לך לפח. ומה אמרת? ברוך מקדש ישראל. ברוך מקדש ישראל, זהו, קיבלת את הדין באהבה. פתאום $100 אתה לא מוכן, הוא אמר, הרב לא מבין. $1,000 לפח לא אכפת לי, אבל $100 אליו זה לא. זה לא, זה כבר כולם מושחתים. תמיד שזה מגיע לנקודת, יש את הנקודות הרגישות יותר באדם, יש שצריך לתת למישהו אחר, שם זה העונש היותר קשה, שם זה באמת יותר קשה. אז נכון, יש חלקים מסוימים שהאדם כן יכול להוכיח את עצמו, אבל להוכיח את האדם בשלמות, אדם לא רואה נגיע עצמו. ולכן צריך תמיד מישהו אחר. אבל מצד שני, צריך לדעת שתוכחה היא דבר מסוכן, מסוכן מאוד אפילו. כי כשמעוררים בן אדם לראות את החסרונות שלו, גם אם זה הוא עצמו מעורר את עצמו, וגם אם מישהו אחר מעורר אותו, הוא פתאום קולט כמה הוא רחוק, הוא פתאום קולט כמה הוא נמוך. ובן אדם בגלל זה יכול להישבר, הוא יכול להתייאש, ואז הוא יכול להתרחק עוד יותר. כל הכוח של האדם לבחור בטוב, ולהתעלות ולהתרומם ולהיות קדוש ולהתקרב לקדוש ברוך הוא מגיע מכוח הנשמה. הנשמה נותנת לאדם כוח רוחני להתנהג נכון, ועל ידי זה האדם, הגוף החיצוני, מתנהג נכון, כי הנשמה הפנימית התרוממה, הגוף מתרומם, וכשהגוף מתרומם האדם הוא כמו בובה בתיאטרון בובות, אבל לא בובה בתיאטרון בובות שמפעילים אותו, אלא שהוא מפעיל את כולם. אז אתה רואה קשרים לעולמות, זה בגלל שהוא מפעיל את כל העולמות הקדושים, כמו שאנחנו יודעים בנפש החיים בהתחלה, בכל הפרקים הראשונים מדבר על זה ממש בהרחבה. האדם בכל תנועה שלו, תנועה פיזית, מה שהוא עושה, מה שהוא רוצה, מה שהוא משתוק, כל דבר שהוא עושה, מה גורם לזה? הנשמה מרימה את האדם, האדם פועל ומעלה את כל העולמות העליונים. כשאתה מוכיח בן אדם, מוכיח לו, ומראה לו את הרע שבו, מה מתעורר? רע. אם אתה מדבר על רע, מתעורר רע. אם מתעורר רע, מה מתעורר? הריח הרע של המעשים. וההרגשה הזאת מחלישה את החיות שלו מהנשמה. וזה מתגבר הגוף על הנשמה, כל העולמות נחלשים, הכל יורד. לכן רב עקיבא אומר, כך מסביר רב נחמן, אומר הגמרא בערכין דזיין עמד בייס, אומרת לפי הגרסה של העניין כב, תמהני אם יש בדור הזה מי שראוי להוכיח. כי תוכחה היא דבר מאוד עדין. אם היא נעשית נכון, היא יכולה באמת לשפר את הבן אדם. אבל אם היא נעשית לא נכון, היא לא רק לא מועילה, אלא גם מזיקה מאוד ומפילה את הבן אדם לגמרי. היא גורמת את ההפך הגמור. רב יוסל, אתה רוצה להביא חידוש הערים? יש איזה ליקוט הערים, נראה לי זה נקרא. על התוירה. יש שם שתי כרכים. בכל מקרה, התוכחה הראויה זה תוכחה שתעורר את הריח הטוב שבאדם. זאת אומרת, כשאתה מתעסק עם הדברים הרעים, אתה מעורר ריח רע. כשאתה מתעסק עם דברים טובים, אתה מעורר ריח טוב. בן אדם שלוקח ערימה של זבל והופך בה, ומתעסק איתה ומשחק איתה ממקום למקום, תודה רבה. מה קורה איתה? ואתה על השנוק, יש נקים שלנו, מתחיל סירחון נוראי. לעומת זאת, כשבן אדם מתעסק עם פסמים, מוזג הפרסמון מכלי לכלי, מה קורה? זה מפיץ, ריחות טובים. זאת אומרת, בסופו של דבר, האדם בפעולות שלו, על ידי התעסקות עם הדברים הרעים שהוא עשה, הוא מעלה את הדברים הרעים, מעורר את הריח שלהם, ואז הם מציפים את הבן אדם, הסירחון שוטף אותו, ולעומת זאת, כשאדם חושב על דברים טובים שהוא עשה, שוטף אותו, ריח טוב. תוכחה נכונה, תוכחה ראויה, זה לעורר ריח טוב בנשמות. לתת לנשמה ריח טוב, להזכיר לבן אדם את המעשים הטובים שהוא עשה. עוד פעם, אתה בא לעורר את הבן אדם על חסרונות שיש בו, באופן שיעורר בו רצון להתקרב לקדוש ברוך הוא. איך? תראה לו כמה הקדוש ברוך הוא גדול, תראה לו כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותו, תראה לו כמה הקדוש ברוך הוא רוצה אותו. יותר נכון, תראה לו, לעצמך שבפנים, כן? תראה לעצמך כמה הקדוש ברוך הוא רוצה לקרב אותך.
כמה הקדוש ברוך הוא מרחם עליך, כמה הוא מוכל, כמה הוא סולח, כמה אפשר לתקן את הכל. התוכחה הזאת, שמראה לך כמה אתה טוב, וכמה אתה ראוי, וכמה השם אוהב אותך, מגבירה את הכוח של הנשמה על הגוף, נותנת ריח טוב בנשמה, הנשמה מתגברת, אדם יכול לצאת מהרע, וללכת בדרך הטובה, ולהעלות את כל העולמות ביחד איתו. בואו תשמעו איך שהחידוש הערים, חידוש הערים ישב פעם עם החסידים, בערב יום כיפור, זה קטע שאני מאוד אוהב, אז מי ששמע אותי כבר הרבה יודע את זה, אבל זה תמיד שווה לחזור על זה. זה קטע שהחידוש הערים אמר לפני יום כיפור לחסידים, בגור. אז הוא אמר, זה הולך ביידיש, ויש גם תרגום לעברית, אנחנו לא נטיש פה את הציבור עם היידיש של זה, אבל אולי כמה משפטים ביידיש כזה, הסיסי כזה, אתה יודע, איך אומרים, ביידיש זה נשמע יותר טוב. אז אולי כן, אבל בוא נראה, אבל בסיס שהוא אומר זה ככה, אם אין אני לי, מי לי? אם אני לא אעשה את העבודה שלי, מי יעשה את זה בשבילי? כל אחד ואחד צריך לעשות את העבודה המיוחדת שלו בעצמו. עכשיו, הוא בעצם בא להסביר את המשנה באובויס. אם אין אני לי, מי לי? וכשאני לעצמי, מה אני? ואם לא עכשיו, אם מתי? אז הוא אומר, אם אין אני לי, מי לי? אם אני לא אעשה את העבודה שלי, מי יעשה אותה בשבילי? כל אחד ואחד צריך לעשות את העבודה שמיוחדת לו בעצמו. ואם לא עכשיו, אם מתי? מתי יהיה העכשיו הזה? העכשיו הנוכחי. הרגע שאנחנו מדברים עליו, הרי לא היה מאז בריאת העולם ולא יהיה עוד. מקודם היה עכשיו, אבל זה היה עכשיו אחר. אחר כך יהיה עוד עכשיו, עוד מעט יהיה עוד עכשיו, אבל זה יהיה עכשיו אחר. ובכל עכשיו יש עבודה אחרת של האדם. האדם צריך לפעול בעולם בכל רגע מחדש. כל רגע זה עבודה נפרדת. אומר, כמו שכתוב בזוהר הקדוש בתיקוני זוהר, לבושין דלוביש בצפרה לא ילוביש ברמסה. ברמשה, הלבושים שאדם לובש בערב, הוא לא לובש בבוקר. כל רגע ורגע זה המציאות חדשה, עבודה חדשה. אז כל עכשיו יש לו עבודה אחרת, זמן אחר, עבדות אחרת. ולכן דוד המלך אומר, חישבתי דרכי ואשיבה רגלי אל עדותיך. רק מה? תחשב את הדרכים, וכל רגע ורגע להחזיר לקדושה. כל רגע ורגע לעלות לקדושה. כל עכשיו זה מציאות חדשה. מה שהיה, היה. מה שיהיה, יהיה. עכשיו זה הרגע שלך. עכשיו אתה בוחר. עכשיו אתה מתנהג נכון במצב שהקדוש ברוך הוא העמיד לפניך ברגע הזה. רק מה? אומר שאיך הדרך? איך אדם יכול לרומם את הדברים שהוא כבר עשה? הוא לא אומר את זה, אבל זה מה שהוא בא להסביר. איך אדם יכול לרומם דרגעים שכבר עברו? העכשיו של מקודם, איך אפשר לתקן אותו? עכשיו יש לי את העכשיו של עכשיו. עוד מעט יהיה לי את העכשיו של עוד מעט. מה עם העכשיו שכבר היה שקלקלתי בו? אומר רק מה? יש דרך. אדם יכול להתייגע בתורה, בכל הכוח, וממילא נעשים מקושר אל התורה. אתה לומד תורה ומתייגע בתורה בכוח, בכל הכוח, אתה נהיה מקושר לתורה. 60 ריבו אותיות התורה, 60 ריבו נשמות ישראל שנמצאות בתורה. כמו שכתוב בזוהר חודש בשיר השירים. ומתאחדים עם הכלל, להיות אחד עם הכלל. איך? על ידי פשוט ללמוד תורה. אתה לומד תורה, אתה נהיה אחד עם הכלל. וכשעושים בתוך הכלל, מקבלים מהכלל. כשאתה חלק מהכלל, הכלל גם נותן לך. מקבלים מהכלל עוד יותר. כמה שעושים בתוך הכלל, יכולים לקבל מיהודי אחר, מהעכשיו שלו. הוא הרי היה לו גם עכשיו מקודם. ובעכשיו שלו הוא כן תיקן, שהוא עשה בו איזה דבר טוב. ואז הוא נותן לך מהעכשיו שלו, ואתה נותן לו מהעכשווים הטובים שלך, וכך כל אחד נותן את החלקים הטובים שלו, משתף אותם עם כולם, ואז כולנו יחד נהיים שלמים. הוא אומר, כי כשאני לעצמי, מו אני, כן, מלושן המשנה, אם אתה לבד, אם אני נפרד חס ושלום מהכלל, מתי אני אוכל לתקן את העכשיו שלי? אי אפשר לתקן רגע אחד ברגע אחר, כי כל רגע הוא מצומצם באור אחר. מכל שכן, אם קלקל חס ושלום בדבר גס. אומר בפורח, חכמונן לצלן, איך הוא אומר, קורא לזה ביידיש, בדגימיינקייטן. הוא עשה דברים מלוכלכים, דברים לא ראויים, אדם לכלך, והאדם עשה את זה, ומעיין מקודם בסור מרע, והוא מתחיל לחשוב על הסור מרע. אז הוא אומר, הרי הכלל הוא כזה, ברגע שהאדם חושב על משהו, שמה הוא נמצא. שמה הוא נמצא. אינר טרחט אין סור מרע פריה, ויאר שטייט, טרחטר דוח אין דגימיינקייטן, ועושה עוד גיטין. כשהוא חושב על דברים מלוכלכים, הוא עומד במקום מלוכלך. זה כלל גדול שהבעל שם טוב לימד, שבמקום שמחשבתו של האדם, שם האדם נמצא. והיה סיפור נחמד עם הפני מנחם, שהיה יהודי שכן שלו, חסיד ברסלב. כל שבת הם היו נפגשים כל אל שבס, והיו גוד שבס, מגיע, אומר לפני מנחם גוד שבס. יום אחד, היה כבר, הפני מנחם היה רבה, זה היה תחילת הטוב שינונים, ומגיע שבס של הסרס עם יצ'ובה, הוא מגיע, אומר לפני מנחם גוד שבס, הפני מנחם אומר לו, בזכותך הייתי באומן בראש השונה. איפה אומן? הוא היה פה, במרלבח, הוא היה בסמדרש, הוא היה רבה.
אמר לו, אמר לו הפני מנחם, שבלילה ראש השונה חשבתי, היי, איפה הוא? הוא לא בא להגיד, זה, הוא באומן. וחשבתי על אומן. ובמקום שהמחשבה של האדם נמצאת, שם הוא נמצא, אז בזכותך הייתי באומן בראש השונה. זאת אומרת, זה סיפור יפה על המידות, המידסטויבס של, של, של הפני מנחם, כן? לא, להגיד מילה טובה, למצוא זה, אבל באמת, מקום שהאדם חושב, שם הוא נמצא. הוא אומר, אומר, אם וימן טראכט, דורט ליקטמן דוח, איפה שחושבים, שם הרי נמצאים. בנפש נמצאים לגמרי איפה שחושבים. אז הוא מונח בלכלוך, הוא מונח בלכלוך. אבל הוא ודאי לא יעשה תשובה, הוא ודאי לא יעשה תשובה. כי הוא נהיה מגושם, כשאתה מוצף ברע ואתה מונח ברע בנפש שלך, האדם לא יכול לעשות תשובה. הוא נהיה מגושם והמוח מתגשם ואז נהיה טמטום הלב, וכשהלב מטומטם הוא ודאי יוריד על עצמו כוח של עצבות, ואז אין סיכוי שיעשה תשובה. והוא אומר, אפילו בוא נגיד, זה לא מדובר על עבירות באמת איזה, אפילו לא עבירות גרוב, לא עבירות שמנות, לא עבירות קשות. הוא אומר, אבל ודאי מתגשם המוח. ואז נהיה טמטום הלב, ואז עוד פעם הוא חוזר למקום כזה. אז לכן, עזוב, אל תתעסק עם סור מרע. לא להתעסק עם סור מרע. לא אינטעלס ניש צוטון עם סור מרע, לא משתלם להתעסק עם סור מרע. ממו נפשוך? מה שתעשה? מוצ'ה ההינדי בלוטה, מוצ'ה הארדי בלוטה, איזדוך אלץ בלוטה. יוגזינדיקט, נישגזינדיקט, ווס הוטמן אין הימלדורפין. אין דם זמן ווס הוטרחט וגן דם קנר דרך זין הנויקב מרגוליאס. זה בתרגום לשפה המדוברת. הוא אומר, לא שווה להתעסק, ממה נפשוך? תשחק עם הבוץ לצד הזה, תשחק עם הבוץ לצד הזה, זה הרי נשאר בוץ. כן חטאת, לא חטאת, מה יש בשמיים מכל העיסוק הזה? מכל החפירה הזאת, מה עשית ואיך עשית? בזמן הזה, שאתה חושב על זה, אתה הרי יכול להיות נוקב מרגליות, אתה יכול להיות מלטש יהלומים. אתה יכול להרוויח שבשמיים יהיה משהו מזה. אז אני מלזומן עוד נפס דרפין. שיהיה משהו מזה בשמיים. תקנה עוד דווקי מורה. אוסיסו חבילו סבירויס, עשי חבילו של מצוויס כנגדום. קדימה! מה אתה מתעסק לי? כן חטאתי, לא חטאתי, עשיתי, לא עשיתי. מה הסוג הזה? על כן סור מרע אומר, כרעבק פונדמרה, תסתלק מהרע, תסור ממנו. קלרינם נישט, אל תחשוב עליו בכלל. ועשה איתו, אוסיסו חבילו איזהווי רויס, עשה חבילו סמיץ וסכנגדום. לכן הוא אומר, לכן היום, השיחה הזאת נאמרה ערב יום כיפור, הוא אומר לפני יום כיפור, אם צריך עזיבת החטא, זאת אומרת, מהיום אני לא חוטא, מתיישב הדס, לא מתרגשות, מתרגשות ההפך, לפעמים זה לא שורד. תחשוב בעדינות, בזהירות, ברוגע, ותגיע למסקנה שאתה רוצה לעזוב את החטא ביישוב הדס, ומאום כדלי בנישט דורכיס ביילס, מעומק הלב, בלי התפעלות, בלי התרגשות, בלי התפעלות, כי אז בן אדם, התפעלתי, האדם מתפעל, ואז הוא עושה דברים בלי מחשבה, וקבולה בלב לאבו, מהיום והלאה, להיות בסדר, ונזיין פריילך, ולהיות שמח, כמו שכתוב, איבדוס השם בשמחו. אומר, אבל תגיעו בתפילה על הוידוי, על חטאים, על חטא, על חטא, על חטא, על חטא, על חטא, אומר, דוח זוגן ווסום גחסן, להגיד כמה שיותר מהר. תריצו את זה בספיד, בסופו של ימינו. תריצו את זה, דוח זוגן ווסצום גחסטן. נישט ליגני עם זה. לא להיות מונח בזה. מה אתה מתעשה? האווירה הזאת, וואי, זה הטוב. זה דווקא היה נחמד. לא, אני מתחרט, אני מתחרט. אל תתעסק בזה, אל תהיה שם. וגם אם זה לא יגיע למצב כזה של וואי, זה היה חוויה טובה. לא להתעסק עם זה בכלל, לא להתעסק עם זה. נישט ליגני עם זה. נור, רק... ושים לו אתו, השם לבדך. זה הדבר היחיד שצריך להעסיק אותך. טוב, זה דברים נפלאים, שכותב כאן באמת החידוש הערים, ורב נחמן מסביר את העניין הזה בעומק של הדברים. הוא אומר, צריך תכלס לעורר ריח טוב בנשמות. הנשמה היא זאת שקובעת. הנשמה מושפעת מהדעת של האדם. כשאתה נשבר, הנשמה שלך יורדת. הנשמה יורדת, כל האדם יורד, כל העולמות נופלים. וזה קורה הרבה פעמים דווקא מכוונות טובות. זה עצוב, אבל זה קורה מכוונות טובות. יותר מדי מלמדים משגיחים, מחנכים משפיעים, עם כוונה באמת טובה לשם שמיים. רצו לעזור לילד, רצו לעזור לבחור, ואמרו לו מילה, ושברו אותו, ריסקו אותו, זרקו אותו לגמרי. זה, אף אחד לא דן על הכוונה, אבל... תן ריח טוב בנשמות, לא ריח רע. כשאתה מתעסק עם אדם, איפה אני עושה את כל הזה, אתה מעורר את הסירחון, אתה מעורר את הריח רע, הדעת נופלת, יש עצבות, ניחות רוח. כשזה קורה, הנשמה יורדת. כשהנשמה יורדת, האדם יורד וכל העולם יורד.
אנשים נפלו, ורב נוסן כותב את זה בהמשך, בליקוטי הלוחס, אומר, אנשים נפלו, המון המון אנשים נפלו דווקא מתוכך. דווקא ממעשה שהגיע מתוך רצון טוב, מתוך כוונה טובה, מתוך רצון באמת לתת לבן אדם, הפלת אותו לגמרי. אומר, אבל התוכחה הנכונה זה להראות לבן אדם את החסרונות שלו, אבל מתוך המון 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 תקווה, מתוך המון יכולת של להשתפר, והקדוש ברוך הוא רוצה אותך, והקדוש ברוך הוא אוהב אותך, והקדוש ברוך הוא רוצה שתהיה טוב, והוא כל כך מולי רחמים, חסדי השם כי לא יסומנו, כי לא יכולו רחמו, ויש י' ג' מידה של רחמים, ועצם זה שבתור תינוק היית חמוד, הוא זוכר לך את זה. מימי קדם, אשר נשבעת לאביסינו, כי ההורים שלך היו טובים. כל דבר, הקדוש ברוך הוא רק מחפש לגלות בך את הטוב. מתי כלפי חסד, רב חסד, ערך, כל המידות הנפלאות האלה שהקדוש ברוך הוא גילה לנו בי"ג מידה של רחמים. התוכחה הזאת, שאתה מרומם בן אדם ורואה בו את הטוב, ואז אתה מגביר את הנשמה, מגביר אותה על הגוף ומרומם את הבן אדם, זה הדרך שהצדיקים מוכיחים את עם ישראל. משה רבינו, כשהוא מוכיח את עם ישראל על מעשה העגל, איך אומר הפסוק בשיר השירים? עד שהמלך במסיבוי, בזמן שהמלך עוד היה במסיבה איתנו, נרדינוסן ריחוי, אנחנו נתנו ריח, כאילו עשינו נרדינוסן ריחוי, זה אומרים חז"ל, עוזב ריחוי, לא נאמר, אלא נוסן, כלומר, הוא מוכיח אותם בצורה כזאת שעדיין חביבוס גבון, כמו שהגמור אומרת, עדיין חביבוס גבון, עדיין הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. נכון, חטאנו, לכנחנו, עשינו דברים נוראים, חטא העגל הוא אחד החטאים הגרועים ביותר שיש, עלוב או קלו, עלובה קלה שמזנה מתוך ופתה, עלובה, זה עליבות נוראה, ובכל זאת נוסן ולא ישריח. נוסן ולא עוזב, נרדין נוסן ריחו ולא עוזב. עדיין הקדוש ברוך הוא יש פה ריח טוב, עדיין הוא אוהב אותנו, עדיין הוא מוצא בנו נקודה טובה. לא מה השם יכרה אפחו בעמכו, הוא עדיין רואה בנו עם שלו, עדיין מרגיש קשר איתנו וקשר אלינו אז זה תוכחה של משה רבינו. הוא מוכיח אותם בצורה כזאת שלא גורמת להם לאבד את הריח הטוב ולעורר רחמון הנצלן את הריח הרע. על עד רבה, הוא מגביר בהם את הריח הטוב ואז נותן להם כוח להתעורר, לתקן ולחזור בתשובה. הכוח להוכיח ככה, מאיפה מגיע? מגלה רב נחמן שהכוח הזה מגיע משיר שהתגלה לאוסיד לובוי. אומר, יש שיר שהתעורר והתנגן לעתיד לבוא, שהוא הניגון הגבוה ביותר, שהתנגן על כינור של 72 נימים, 72 מיתרים יהיה בכינור הזה, והשיר הזה כולל בתוכו את כל סוגי השירים והניגונים שיש בעולם, ומכוח הנעימות של השיר הזה נמשך הכוח של הצדיקים להוכיח כראוי, וממנו אנחנו מקבלים כוח להידבק בצדיקים וללכת בדרכי הצדיקים ולעורר את עצמנו כראוי. טוב, אני יודע שזה נשמע קצת מופשט, בעזרת השם נראה בהמשך השיעור, את, אולי בשיעור הבא, נראה לפי הזמן שיהיה לנו, את הסוד של העניין הזה. מה זה הכינור הזה? מה זה השיר הזה? אני רק אתן עכשיו סוג של טעימה מהדבר הזה. הדברים מבוססים, כתובים בזויר, ויש על זה עריכות, אבל הנקודה היא כזאת. כל העולם שאנחנו מכירים הוא צלילים. זה אחד הדברים שהבעל שם טוב הקדוש לימד אותנו, המאיר עיניים מביא את זה, הערכנו בזה בהרחבה, מי שרוצה, בשיעור על צלילים פנימיים. הסוד של ניגוני מוג'יץ, שיעור שנמסר באזור חנוכה, שיעור על דברי ישראל ממוג'יץ, שם הוא מדבר המון על בכלל מה זה מוזיקה ביהדות, וזה דבר מאוד מעניין, והערכנו שם גם בביאור דברי המאיר עיניים, שאומר שכל העולם בעצם מורכב משבעה צלילים. זאת אומרת, כל הצלילים שאתה שומע, אם זה רע של אוטובוס שנוסע, רע של מסעית, כל האפקטים למיניהם שיש, הכל בסופו של דבר זה צלילים שאתה יכול להעמיד אותם בסולם הזה, של דור, רה וכו. השבע דור המפס... כן? כל השבע קולות האלה, שבע הצלילים שיש בעולם. זאת אומרת, אין צליל שמיני, רק מה? הם באוקטבות שונות, כן? בצלילים שונים, בגובה שונה. יותר נמוך, אוקטבה יותר נמוכה, אוקטבה יותר גבוהה. ערכנו בזה שם על כל העניין הזה. יסוד הרחמה מפנה מדבר על זה, רבי מנואל חייריקי באוין אושיר מדבר על זה, ושם גם מוסבר שהשורש של זה הוא בעצם... הרמה מפנו כותב שהנשמה, לפני שהיא באה לעולם, היא נמצאת בשמיים. בשמיים הכל עובד בשירה. המלאכים שרים, הכל בשירה. ולכן כשאדם שומע ניגון פה בעולם הזה, הלב שלו מתעורר. למה? כי זה מזכיר לו את הימים הטובים שהיה בשמיים, כמה טוב היה שם. כי הניגון זה דרך שהקדוש ברוך הוא מדבר עם המלאכים. זאת אומרת, הדיבור בשמיים זה הכל בצלילים של שירה. זאת אומרת, האמת היא שגם כל העולם שלנו הוא עולם של שירה. אנחנו פשוט קרובים מדי לבוקסה, אז ככה זה נשמע רעש מאוד גדול וזה מפריע. האמת היא שכל העולם, כל הצלילים של הרעש, אז הם גם כן שיר אחד גדול. אנחנו לא יודעים לפרש את השיר הזה, גם בסיפורי מייסייס, הרבי מדבר על זה במייסה
מייסה מבן מלך בן שפחה שנסחלפו, נכון? מייסה מבן מלך בן שפחה שנסחלפו, רב נחמן אומר שיש כזה כלי ששמים אותו, האיש היער, כן, זה בעצם הצדיק, שמגלה לבן אדם את הסוד של החיים שלו, שהוא התחלף והוא צריך פשוט להיות בן מלך אמיתי, ובן שפחה צריך להיות בן שפחה אמיתי, ולא חס ושלום הבן מלך תופס את המקום של הבן שפחה, שם ישמרנו ויצילנו. אבל, ואז בן אדם נופל להתמכרויות, והוא נופל לכל הצרות שבעולם, כמו שמבואר שם באריכות, במייסה הזה, שמבן מלך ובן שפחה נסחלפו. אבל שם הוא אומר שיש כלי שאתה שם אותו על כל דבר, הוא מתחיל לשיר את השיר שלו. ובלילה הם שומעים שיר נפלא מהכל ביחד. אז יש רעש ויש שיר. השיר בעצם, כי כל דבר בעולם יש לו את הצליל שלו. ואומר המרנאים שגם כל המחשבות בעולם הם שבע סוגי מחשבות. שבע צלילים, כל צליל יש לו את המחשבה שלו, וכל מחשבה ומחשבה נמצאת במקום שלה. עוד פעם, היום אנחנו חיים ברעש. זה המקום שאנחנו חיים בו, רעש. הכל רעש, כי גם המחשבות לא מכוונות, הן לא מפוקסות, הן לא מדויקות. ולכן יש, תאר לעצמך שטופים, צלילים, גיטרות, כל הכלים הכי יפים בעולם, פילהרמונית שלמה, אבל בלי סדר. זה רעש בלתי נסבל, וזה גורם ייסורים לנפש, וזה המצב שאנחנו חיים בו היום. אבל אם יהיה, ביום שהמנצח יתגלה, כן, והוא פשוט יוביל את השירה הזאת, עולם שלם ישיר שירה שכזאת שאנחנו לא מסוגלים להבין. זה השיר שהתגלה לאוסי דלובוי. וכל החוטים הקטנים, כל הפרטים שהיום נראים לנו רעש, היום נראים לנו רע, בסדר? בלי השין. היום נראים לנו רעים, יום יבוא ונגלה את השירה הגדולה שנמצאת בהם, איך כל צליל מצטרף לצליל נוסף, וכל הצלילים ביחד יוצאים עם שירה שאין כדוגמתה. הצדיקים יכולים להמשיך מכוח השירה של העתיד את ההסתכלות על כל יהודי ולראות איפה היהודי הזה הוא צליל מיוחד ונדיר שלא היה כמוהו ולא יהיה כמוהו. וברגע הזה הבן אדם הזה במעשה הזה שנראה לנו היום סתם רעש, האמת היא יש פה צליל שמצטרף להמון המון צלילים. כוח הצדיקים ואנחנו בעבודה הפנימית שלנו צריכים לנסות לגלות את הצלילים הטובים במעשים שלנו. זה אומר ריח טוב, לגלות מעשים טובים, לגלות נקודות טובות. כל נקודה טובה היא צליל. עוד נקודה טובה, עוד צליל. זה הזמרו. הזמרו, הזמרו ללקאי באוידי, זה לשון זמר, כי אתה מוצא המון המון נקודות טובות בעצמך, נקודות טובות באחרים, ואז כל הנקודות טובות הופכות להיות שיר. ככה נבנה המשכון, וזה כל התרש להזמרו, כמו שדיברנו בשיעור הקודם. אז זה בעצם הכוח להוכיח. תוכחה אמיתית זה פשוט לשיר. תוכחה אמיתית זה למצוא את השירה בתוך המצב, למצוא את החיובי בתוך הבן אדם, למצוא את המצוות שלו, למצוא בין כל התערובת צלילים מוזרה הזאת, קוקופוניה הזאת, שאתה רק עושה לך כאב ראש, למצוא בתוכה את הצליל הנקי, את הצליל הטהור, את הצליל שמצטרף לצלילים הגדולים שהתגלו לארסיד לוברי. אז התגלה שהכל היה שירה, כולל כל הרעש של היום. אבל כמה שאתה יכול לגלות היום פרט אחד, לגלות נקודה טובה. ואומר רב נחמן, תדע לך, ככה מעלים בני אדם, ככה מקדשים אותם. כשאתה רואה ראש גומר שאין בו שום דבר טוב, תמצא בו איזה צליל נקי, תמצא בו משהו אחד של טוב, איזה מידה טובה, איזה הנהוג טובה. ובזה אדם יכול להתעלות ולעלות ולהתקדש, והופך להיות צדיק גומר, והתבוננת על מקומו שהיה מקודם, ואיננו, הוא פשוט במקום אחר. כי הוא עלה, כי הוא התעלה. וכמו שהנאמן מלך כותב, בפרשת וישב, אך טוב וחסד, קצת טוב וחסד, ירדפו לי כל ימי חיי, עד שהוא מגיע לשבתי ויש השם לא ירח יומים, הוא מגיע למצב שבו היה רואי איזה חוב עצום, שנהיה רבי גדול. איך? על ידי נקודה טובה אחת, לגלות את הנקודה הטובה, ואז הכל מצטרף לשירה. האמת היא שרב נחמן מדבר על זה הרבה, אפשר להגיד שהעניין של ניגון, ובתיר שבליקוד המהר"ן והכל זה, זה המון, המון, המון. גם סיפורי מייס יש את העשור המיני נגינה, שזה גם כן עשר חיצים של רעל שיורים בבת המלך, המלך האכזר יורה בבת המלך עשר חיצים של רעל, והרפואה שלה זה שיש, והיא שוכבת, מעולפת, נראה שהיא מתה, אבל יש 10 מיני דפיקין, ואז יש 10 מיני נגינה, שזה בעצם כנגד זה גם רבי נחמן סידר את התיקון הכלולי, שבעצם מגלה את העשור המיני נגינה האלו, שנותנים לך את הכוח לגלות את 10 מיני נגינה, ויש בזה הרבה הרבה עריכות, זה נושא מאוד רחב, אבל זה מה שנוגע כאן לעניינים. עכשיו, רב נחמן בא להסביר איך זה עובד, ממה נבנה הניגון הזה, מה המהות של הניגון, איך זה עובד. אז הוא אומר ככה, עיקר הכוח של האדם, באופן כללי עיקר הכוח של האדם זה הדעת, נכון? הדעת שיש לאדם, הדעת זה הכוח שהאדם מכיר במציאות השם, אדם משיג את הרחמים הגדולים של השם על ידי דעת. בכוח הדעת אדם ניצול מתאוות, מהמשיכה שיש לו לכל מיני עניינים לא טובים בעולם הזה, ועל ידי הדעת
נותנת בן אדם את כוח הדיבור. הדעת במיצר, אני לא רוצה להיכנס עכשיו יותר מדי, אבל בעומק של הדברים יש את החוכמה בינה, ויש את הדעת שנמצאת יושבת במקום של העורף, ופרו היא בעצם תופס לעם ישראל את הדעת, עוצר אותם, כאילו מיצר הגורן, ואז בעצם נמצא מצב שהאדם לא מצליח להוציא דיבור. אז יש בו בתוכו רגשות, תחושות, יש דברים, הוא לא מצליח לדבר אותם. אבל כשיש דעת, אז יש חיבור לדברים. כשיש חיבור לדברים, האדם גם יכול לגלות את הדברים, להוציא אותם על ידי כוח של דיבור, כוח של תפילה. שזה בעצם קשור לבחינה הזאת של דעת. זה מצרים, זה הגאולה, זה הגאולה הראשונה שנתנה לנו את זה, אבל בואו לא ניכנס את זה יותר מדי. עיקר המלחמה של הסתרה אחרי זה צריך לדעת, זה על הדעת של הבן אדם. המטרה שלו זה לפגום לאדם את הדעת. מה הכוונה? אדם יכול להסתובב בעולם, והוא פשוט לא מחובר למה שהוא רואה, הוא לא מכיר במה שהוא רואה, הוא לא חווה את מה שהוא רואה. הרבה פעמים יכול להיות שגם השכל שלו מושלם. כן? דיברנו על זה בשיחה על הליקוטי תירה, בפרש השלח. כן, השתי מפתחות של הלב, יש לפעמים מצב שהמוח, הג'לי, משודרג, הוא חבל על הזמן, קולט הכל, מבין הכל, עושה הכל, אבל החיבור, אין דעס, אז החוכמה בינה נמצאים, ואין את החיבור, יש נתק ביניהם. עכשיו, הדעס זה בעצם להכיר ברחמי השם. ואז מה קורה? כשאין דעס, הבן אדם נהיה קצר רוח, הוא נהיה כעסן, הוא נהיה אכזרי. כשהוא מגיע להתפלל, גם אם הוא מתפלל, הוא מתפלל מתוך קטנות, מתוך ריחוק. הוא לא מרגיש קרוב להשם. הוא לא מכיר בזה שהשם אוהב אותו. הוא לא מרגיש שהשם אוהב אותו. אז הוא אומר, זה מה שצריך לעשות, זה מה שכולם עושים, אז גם אני אעשה את זה. זה נעשה בלי דעת, בלי חיבור, בלי הפנימיות של הדברים. בלי הפנימיות של הדברים. איך סיפור יפה שמישהו סיפר לי, אומר, היה סוכן. למד ב-CIA, עבר את כל הפרטים שלימדו אותו, איך להיות סוכן שנבלע בתוך עיר ערבית, ויודע להיכנס, ואף אחד לא מזהה אותו, והכל למד, תיאורטי למד הכל. הגיע תכלס, ללמוד את העבודה בשטח, מצמידים לו, סוכן בכיר, אדם שכבר עשה את זה שנים, 30 שנה כבר עושה את זה, והוא בא לעשות איתו את הסטאז', כאילו בואו נלך ביחד, ולמד אותו, אתה יודע, את בשטח, איך עושים את הדברים בשטח. טוב, הם הולכים לאיזה עיר ערבית, נכנסים, ואז בכניסה, כשהם הולכים ככה להיכנס לשוק, הוא אומר לו, תשמע, אתה הולך אחריי, ועושה מה שאני עושה. אתה תראה מה אני עושה, תעשה כמוני. אין בעיה. הסוכן הבכיר נכנס, מתחיל ללכת, עובר שם ליד חנות, מוכרים כובעים, קונה לעצמו איזה כובע קש, וממשיך, עובר שם ליד דוכן של עיתונים, נעצר, בודק את העיתונים, לוקח איזה עיתון ערבי, לוקח אותו, ככה שם מתחת לזה, מתחיל ללכת, הולך עם העיתון, אחר כך נעצר, ליד חנות ירקות, קונה לעצמו בננה, לוקח את הבננה הזאת, ואז הוא כזה נעמד על הקיר, רוצה לראות איך השני מסתדר. נעמד ככה ליד הקיר, אתה יודע, משעין רגל אחת, פותח את הבננה, מתחיל לאכול תוך כדי שמחזיק בעיתון, וככה מציץ לראות את הסוכן הצעיר, מה הוא עושה? הוא רואה את הסוכן הצעיר, הוא מחק 3 מטר ממנו, עומד, רגל אחת על הקיר, עיתון ביד, כובע קש בדיוק אותו דבר עם בננה. הוא אומר לו, אתה בסדר? אתה נורמלי? אני מבקש ממך להיטמע באוכלוסייה שלא יראו אותך, אז אתה עושה את הדבר שהכי בולט שיש בעולם? אמרת לי לעשות בדיוק כמוך. ככה נראה אדם בלי דעת, בסדר? הוא חושב לעשות בדיוק כמוך, זה לעשות את הפעולות החציוניות. תסתכל מה אני עושה בעצם, מה הפנימיות במה שאני עושה. מה הקלף שבתוך המזוזה. להיטמע באוכלוסייה, להיראות כמו כולם, להחזיק עיתון בערבית כמו כולם. לא לעשות דברים שיראו שאני שונה מכולם. יש בן אדם שיש לו שכל, אבל אין לו דעת. זאת אומרת, אין לו את החיבור המציאותי הפנימי לדברים. ואז בן אדם יודע המון ידיעות, אבל הוא לא מחובר אליהם. זה לא שום דבר. ילד יכול גם לעשות הכל, אבל להיות ברדס זה משהו אחר. להיות ברדס זה חיבור פנימי לדברים. מה קורה אבל כשאדם אין לו דעת? אז השם גדול, אבל מה זה קשור אליי? השם רחמן, אבל מה זה קשור אליי? ואז הבן אדם עצמו נמצא בדינים. מה זה נמצא בדינים? אם אדם לא מרגיש שאוהבים אותו, הוא לא יכול לאהוב אחרים. אין דבר כזה. אם אדם לא מרגיש שהשם טוב אליו, הוא לא יכול להיות טוב לאחרים. הוא כל הזמן חוטף וחוטף וחוטף ורע לאחרים וקנאה ושונא את כולם. והאדם שלא מכיר ברחמי השם ובאהבת השם כלפיו, יהפוך להיות אדם מריר, אדם מסכן, אדם כעסן, אדם אכזרי, אדם עצבני. ותכלס, אנשים מדברים עליו נגדו, כי הוא כזה אכזרי וכזה כעסן, והם לא יודעים שתכלס, הבן אדם הזה פשוט מסכן. הוא לא מסוגל להאמין באהבה העצומה שהשם יזבורך אוהב אותו, ורע לו, באמת רע לו. ובגלל שרע לו, נהיה רע לאחרים סביבו גם כן.
וזה עיקר המלחמה של הסתרא אחרא נגדנו. להשכיח מאיתנו, לא בשכל, בחיבור הפנימי, שהשם אוהב אותנו, שהשם מרחם עלינו, שיש לו חסונים לא נגמרים, לא נגמרים, חס זה השם כי לא יסמנו כלפינו. ואז אם אנחנו נדע את הדבר הזה, נוכל לדבר, נוכל להתפלל, נהיה מחוברים, נרגיש טוב. אבל היום זה לא, אדם לא מרגיש את זה. אדם לא מרגיש את זה. ואז ממילא זה גורם שהתפילה היא לא כראוי. ואז לא רק שהתפילה לא מקרבת אותו אל השם, הוא מגיע למצב השם ישמור שתפילה עצמה מרחיקה אותו מהשם יזבורך. תפילה עצמה מרחיקה אותו, זה נורא והיום. תחשוב על זה שתפילה מרחיקה את הבן אדם. זה פעולה של התקרבות הקדוש ברוך הוא, אבל זה בא לא מתוך חיבור אמיתי, זה בא מתוך קוצר רוח, זה בא מתוך מצב של לחץ, מתוך קטנוס, מתוך ריחוק, ואיזו תפילה לא מחוברת, שלא קורית, וההפך. המצב הזה נקרא, כך הוא מסביר הרבה, שבליעת הסתרא אחרא, הוא כביכול בולע, גונב מהאדם חלקים של דעת, לוקח אותם לעצמו, וככה הוא גם מעכב את התפילות שהן לא כראוי, שהן לא יכולות לעלות למעלה ולפעול. והוא לוקח אותם לעצמו. המצב הזה, האדם כביכול בלוע בתוך הסתרא אחרא, בלי דעת, בלי רחמנות, לא על עצמו ולא על אחרים, ובלי כוח של תפילה. איך מתקנים את זה? איך מתמודדים? הרבה פעמים אנשים נמצאים במצב הזה. ואיך מתמודדים במצב כזה? איך מתמודדים עם זה? אומר, התיקון לזה, זה על ידי צדיקים. וכמו שרב נוסי יסביר בליקוטי הלוחה, זה לאו דווקא הצדיקים האלה, אלא כל אחד מאיתנו יש לו את נקודת הצדיקים האלה, שלהם, לצדיקים, יש דעס, הם מכירים את הרחמונה של השם, והם מורידים את עצמם למצב של קטנות, ומתפללים תפילה בחינס דין. תפילה של דין. תפילה שהיא לא בגדלוס המויכין, לא באורות. רק תפילה מתוך, לא מתוך רחמים ותחנונים, אלא תפילה של קטנס, של טענות, של ויכוחים עם השם יזבורך. זה המקום שבו, כאילו, הצדיקים עצמם יורדים למקום כזה של כן להתווכח עם הקדיש ברוך הוא. והסתרא אחרא, כדרכו, רואה תפילה של טענות, תפילה של ויכוחים, תפילה שנראית לו מבחוץ, תפילה מרירה, תפילה כועסת, כן? והוא חושב, זה מהשלי, הצלחתי להביא את הצדיק הגדול. ואז הוא בא, כביכול, הוא רוצה לבלוע את התפילה הזאת, כמו שהוא בולע את כל התפילות מהסוג הזה, שבדרך כלל הן תפילות בלי דעת. תפילות בלי להכיר ברחמי השם. אבל בכיוון שזו תפילה של הצדיק שבאמת יש בו דעת, אז הוא לא מצליח לבלוע אותו, היא כאילו נתקעת לו בגרון. כן, עוד פעם, אני מדבר פה במשל. היא כאילו נתקעת לו בגרון, ואז הסתרא אחרא כביכול מוכרח להקיא את כל מה שהוא בלע. את כל הנשמות של עם ישראל, ואת כל חלקי הדעת, וכל התפילות של הקטנות, את כל האלה הוא מקיא מתוכו ומחזיר אל הקדושה. לא רק זה, אלא גם הוא מקיא חלק מעצמו. כמו בכל הקאה שיש גם חלק שלא נכנס אלא מצי גבע או כל דברים כאלה, הוא מקיא גם חלק מעצמו ומזה נעשים גרים. עוד פעם, אז אני יודע שזה נשמע מאוד עמוק הדבר הזה, אבל אפשר גם להבין את זה יותר בפשטה של הדברים. מה בעצם הם עושים? הצדיקים בתפילה של טענות. זאת אומרת, ברור שהם באים בתפילה של טענות וויכוחים, זה לא הצגה. הם באמת נמצאים במצב הזה. רק מה? אתה יכול להיות בטענות וויכוחים מתוך מצב של ניתוק. אתה יכול להיות במצב של טענות וויכוחים מתוך מצב של אהבה. יש אחד הסיפורים המפורסמים שהיה זוג שלא היה להם ילדים. לא היה להם ילדים, והם שלחו אז, ואז הולכים לרבא. הלכו לרבא רבא מלך מליז'נסק. הלכו לרבא רבא מלך וביקשו ברוכה. והרב מלך אמר להם, מה המצב של שלום בית אצלכם? הוא אמר, ברוך השם, רבתם פעם? לא, אף פעם לא רבנו. אז לכו תריבו. לכו תריבו. קיצור, הלכו, רבו, ובאמת נולד להם ילד. אז קיצור, למה זה העומק של זה, זה הרבה יותר עמוק מזה, זה לא כל כך קשור, חשבתי שהסיפור הזה יותר קשור לעניין שלנו, ולכן נזכרתי, הוא פשוט שונה קצת, הוא לא בדיוק אותו דבר. הרעיון הוא בסופו של דבר, יש מצבים של קטנס שבאים מתוך חיבור ולא מתוך ניתוק. בסדר? יש מצבים של קטנס שבאים מתוך חיבור ולא מתוך ניתוק. זאת אומרת ככה, בגלל שאני קרוב אליך, ובגלל שאני יודע שבאמת אתה אוהב אותי, ובגלל שאני יודע שהכל לטובתי, אבל אני לא רואה את זה בגלוי, אז ריבונו של עולם, כואב לי, אז אני בא אליך. אכפת לי, אני בא אליך. יש לי טענות, אני בא אליך. זאת אומרת, יש לפעמים בן אדם שיושב ושואל שאלות על הענוגה של הקדוש ברוך הוא. זה בסדר או לא בסדר? נורא והיום, אסור לשאול שאלות על הקדוש ברוך הוא, זה כפירה. לעומת זאת, מה קורה כשבן אדם מתחיל ללמוד, והוא רוצה להבין את האנוגיה של הקדוש ברוך הוא איתנו. מותר לו לשאול שאלות? ברור, זה תוירה. אברהם אבינו, לפני העקידה, לא שואל שום שאלה. הקדוש ברוך הוא אמר, אז הוא עושה. הוא לא שואל, אבל אתמול אמרת לי והיום... אחרי,
הוא בא ושואל, רבי שם, אתמול אמרת לי, ואחר כך אמרת לי, להבין את דרכי השם זה כן. רגע, אבל אברהם אבינו שאל את השאלה הזאת, אז למה אני לא יכול לשאול? כן, השאלה מאיפה אתה מגיע. אם אתה מגיע ממקום של חיבור פנימי, ממקום של לרצות קשר עם הקדוש ברוך הוא, ואז אתה שואל את השאלות האלה, זה שאלות טובות, זה שאלות קדושות. הוא נופל. הסדרה אחרי רואה, במבט החיצוני, שכביכול יש פה שאלות על השם יתברך. כביכול יש פה מקום של תפילה, שאדם קיילי, קיילי, לא מעזבתוני. למה עזבת אותי? לא מעזבתוני. רגע, יש פה באמת תחושה של עזיבה? כן, במידה מסוימת. זה בעצם התפילה של, של אסתר המלכו. כשהיא רואה, אני, כמה שאני מתפללת קורא הפוך, אז לא מעזבתוני. רוחו יתמישו עשי דברי שעגוסי, אלויקאי, אקרו יוימם ולא יסענה, ולילה ולא ידומיו לי. ואנחנו הרי יודעים שוועת הקודש יוישב תהילויס ישראל. אתה מצפה לתפילה של עם ישראל. אומרת, היא אומרת עזבתוני, היא אומרת רחוק מישהו עשי, היא אומרת דברים קשים מאוד של אקרו יוימם ולא יסענה. אתה לא עונה לי, ולילה ולא ידומיו לי, ושום דבר, אני לא רואה שאתה שומע את התפילה שלי בכלל. כן, כמו שאמרנו בוורט הקצר, כן, יש תחושה שכל מה שאני מתפלל אתה עושה הפוך. כל מה שאני מתפלל אתה עושה הפוך. ושם מתגלה לו, ידיע לכל בו אילום שאמס מה שקורסו בתוירו, כן? אבל הכל, אני מתפלט לא למצוא חמינה חשבה, כן עושה אתכן. אני מתפלט לא למצוא שיזרוק אותי ויהיה אב המלך. מה קורה פה ריבונים של היום? אבל מה? זה לא מגיע למקום של כפירה, מקום של ניתוק, אלא מקום של חיבור. והרי, אתו קודש יוישב תאי לאיס ישראל, אתה הרי מחכה לתפילות של עם ישראל. בכו בוטחו אביסינו, בוטחו ואתפלטי מוי, אינכו זרקו ונמלוטו, בכו בוטחו ולא יבוישו. זאת אומרת, התפילה עצמה מגיעה ממקום של חיבור עמוק, של אמונה אמיתית. רק זה מתבטא בפועל עם שאלה קשה מאוד של מה שאני מרגיש בפועל, את הריחוק. עכשיו, כשתפילה כזאת מגיעה, זה תפילה של אסתר המלכו, זה תפילה של צדיק, התפילה כזאת מגיעה, היא מתקנת את הכל. עכשיו, התפילה הזאת, איך מגיעים? יש לא רק תפילות כאלה, אלא גם פעולות כאלה. הפעולות האלה הן בעצם הפעולות הפשוטות. יש מצב שבו האדם מרגיש, ריבונו של עולם, אין לי מושג מה קורה פה. לא מבין כלום. את האמת, לא מבין כלום. אין לי מושג מה קורה, אין לי מושג מה אני עובר. לא יודע מה אתה רוצה ממני, לא יודע מה אתה רוצה בכלל מהעולם. באמת, בן אדם נמצא במצב שהוא באמת לא קולט, הוא בקטנס אמיתית. מה אתה עושה במצב כזה? הסוד של הנוגס הצדיקים זה לעשות פעולות קטנות בלי הבנה. זה מה שרוץ נשם, אני בהכנוע העצומה עושה את הדברים האלה. ושם זה בזמן של קטנס, מעשים של קטנות, מעשים קטנים, והמעשים האלה הם אלה שבסופו של דבר גורמים לסתרה אחרי להקיע הכל, ומחזיר לעם ישראל את כל האור של הדס. את כל האור הגדול הזה, שבאמת מחזיר לבנ... את הכל. עכשיו, ההסגלס הגדולה הזאת, זה בעצם מתגדל כבוד השם בצורה נפלאה, כי תחשוב על זה, זה גיירים. יוצא מהסדרה אחרי עצמה, היא מקיעה את הדברים שלה, ואז חוזר האור הזה, נעשה עניין מאוד מאוד נפלא, שנקרא בירור המדמה. מה זה בירור המדמה? בירור המדמה זה בעיקרון ככה. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, יש מאין. כל העולם זה רק מציאוס השם, והשגוחה של הקדוש ברוך הוא על כל דבר. זה הדבר היחיד שקיים. אין שום דבר אחר. רק מה, העולם נברא בצורה כזאת שזה נראה כמו מציאות בפני עצמו. כביכול הוא מתנהל מעצמו באופן של טבע, והעולם בעצמו מסתיר את השם. מה קורה אז? הדמיון של הדמיון הזה על ידי הכוח המדמה שיש באדם, שאז מגיע כוח הדמיון, כוח בלבול הדעת, ונתפס בדמיון של טבע העולם שמסתיר את האמונה. והכוח הדמיון הזה נתפס היצר הרע, שגורם לאדם ללכת אחרי אבלי העולם ולעזוב את השם. זאת אומרת ככה, אני מסתכל על העולם. יש אמת. האמת הזאת זה הקדוש ברוך הוא הכל. הקדוש ברוך הוא עומד מאחורי הכל, הוא נמצא בכל דבר. הכל זהו. אבל את האמת הזאת אנחנו שוכחים. ברגע שאנחנו שוכחים את האמת, הדמיון יכול להתחיל לעבוד, להמציא לנו סיפור אלטרנטיבי. סיפור אחר. והסיפור האחר הוא סיפור שהוא שונה לגמרי מהסיפור האמיתי. הדמיון ממציא סיפור. אם יש את כוח הזיכרון, אין שכחה. אם יש את הזיכרון, אני זוכר את האמת, אני לא יכול להמציא סיפור אחר. אם יש זיכרון, אין כוח המדמה. זיכרון זה המלחמה נגד כוח המדמה. הוא בעצם מעמיד מציאות, אתה לא יכול להמציא. אבל מה, אם הרבה פעמים אנחנו שוכחים את המציאות, שוכחים את המציאות, מתחיל להתעורר כוח דמיון. דמיון מספר לך סיפור חדש, והסיפור הזה יכול להיות סיפור הרסני. העבודה שלנו בעולם, יסוד ועיקר העבודה של האדם בעולם, זה לברר את המדמה, לברר את הדמיונות של העולם. הדמיונות האלה מורכבים על משהו של אמת. הם מורכבים על מציאות שאתה רואה ונותנים לה פרשנות שונה.
אתה צריך לגלות, העולם הוא סוג של מציאות שצריכה פרשנות נכונה, שהיא פרשנות הזיכרון ולא פרשנות הדמיון והשכחה. הדמיון שיושב על השכחה. לגלות את האמת שרק השם יתברך ברא את העולם. יש מהעין המוחלט, והוא מנהיג אותו. לא לטעות בדמיונות וטעויות שהשכל שלנו מדמיין שנותן לטבע מקום אמיתי מדי, ותכלס, זה העבודה שלנו, ביר רמד אמה, להגיע לאמונה הפשוטה, האמיתית, יסוד היהדות, יסוד כל התורה כולה, שעובדת על ביר רמד אמה, שאדם יודע מה אמיתי ומה דמיון, מה זיכרון ומה מגיע רק מכוח השכחה. דיברנו על זה גם בשיחה של רב צודק, שזה המלחמה של המולק, זה על הזיכרון והשכחה, אמרנו שזה הסוד של ציציס, וגם פה אנחנו מגיעים תכלס בליקוטי הלוחס, שזה הסוד של ציציס. ציציס זה למען תזכרו, ועשיסם אסכול מצווי סביסם קדושים לילקיכם, ולא יסוסורו אחרי לבנכם ואחרי עיניכם, אשר אתם זוינים אחריהם. זאת אומרת, להפעיל את כוח הדמיון בצורה הנכונה. בשיחה הראשונה על ציציס דיברנו על זה, שיש פה כוח, איך לתקן את המדמה, כי גם פה אנחנו מדברים על דוימה לדוימה לדוימה, דוימה לים, דוימה לרוקיה, דוימה לכיסא הכובד. ומביא לאדם יראת שמיים. אז אתה משתמש עם כוח הדמיון, השאלה מה הצורה הנכונה להשתמש עם כוח הדמיון. פה בסופו של דבר כשאתה משתמש עם כוח המדמה, לברר את המדמה, זה חלק נכון וחלק לא נכון, והעבודה של ביור המדמה משלים את האמונה, ואז מתגלה הניגון, חידוש העולם לעתיד, מתגלה מציאות השם, ואז מתעורר השיר הגדול, שכולל בתוכו את כל השירים, השיר של נפלויס, השיר שמגלה את הנפלאות ואת החסד של השם. הניגון הזה התנגן על כינור, כמו שאמרנו, 72 מיתרים, כמניין חסד, עולם חסד ייבנה, חסד, כן, חסד זה גמרת 72, מרמז על שם הוויה, במילוי שיר פשוט, כפול, משולש מרובה, כך זה נקרא בזה, בעזרת השם עוד נדבר על זה, שזה יוד, יוד קי, יוד קי ווב, יוד קי ווב קי, יש רמז בו יצרס חיים שמסביר גם למה זה הולך בצורה כזאת, זה כאילו התגלות בעולם פרט אחרי פרט, וזה גימטרי I am base, 72, מספר של השם הזה יוד, יוד קי, ועוד יוד קי ווב, ועוד יוד קי ווב קי, וזה כנגד עשור מן הנגינה. עכשיו, רק נסגור את הפינה הזאת. אנחנו חוזרים לעניין של התוכחה. הניגון הזה שיהיה לעתיד, זה הכוח שעל ידו אפשר להוכיח כראוי. כי כשיש בירור המדמה, כשאתה רואה אמת מול דמיון, זיכרון מול שכחה, כל אחד יש לו כוח של נשמה. כל אחד יש בו טוב. כל אחד יש בו חייס אלוהיקי. כל אחד יש בו גילוי אלוקוס בנקודה. ולגלות לאדם את האמת האמיתית, את הכוח החסד של השם יתברך שהוא בלי גבול. וכשאתה מגלה לאדם את כוח החסד שבלי גבול, מתעורר הריח הטוב מהנשמה, ויש לו כוח לצאת מהרע, ומהשתיקה של הסתרה אחרי, ולחזור לשם יתברך. זה נקרא כל המוכיח הראוי. האמת היא זה מרומז גם בפרשה של חטא עץ הדעת, מיד אחרי החטא, איך כתוב? וישמעו את כל השם אלוקים מתהלך בגן. הקול הזה שהם שמעו, זה הקול של התוכחה הראויה. שבא להחזיר אותם למוטב, ועל ידי זה הם יוכלו להישאר בגן עדן. רק שהם לא ניצלו את הקול הזה שהם שמעו בצורה הנכונה שלו. וזה כל הניגון הזה שכבר התחיל מאז להעיר. טוב, בעזרת השם אנחנו נרחיב יותר בדברים האלה, אבל כל זה מקשר רב נוסן, שזה הסוד של ציציס, אבל אנחנו נהיה חייבים לחלק את זה לשתי שיעורים. הכוח הזה, רק במילה אחת, הכוח הזה של ציציס, על ידו מתעורר הניגון הזה של האוסיד. הציציס מעורר את הבן אדם, מוכיחה אותו בצורה של ריח טוב, מתקנת את המדמה, וזה גם הסוד של פורים, כמו שבלי נדר נראה בעזרת השם.